הרעיון שאתה מנהל משחק מהסוג הזה, לדעת שהוא נמשך 90 ואפילו 95 דקות, לא בורא, אני אף פעם לא חושב שצריך לפתוח עם כל הכלים ולהשאיר מה עוד שמוכה נמצא בתקופה טובה מאוד והוא חלוץ עם מהירות, חשבתי שהוא יעזור בחלק הראשון. הדברים השתפשו כפי שתיארתי את החצי הראשון ואז נכנס ימפולסקי, זה לא אומר שהוא תמיד ייכנס מחליף, כל משחק לגופו של עניין. עוד ואנחנו לא נוכל להביא שחקנים לפני המשחק השני במאריבור, אז אני לא חושב שזה מה שמעניין כרגע, אנחנו נצטרך עם השחקנים שלנו לבוא מלא שיחזרו לעשות את המקסימום כדי לעבור שרב ואחר כך יש לנו עוד משחק אחד, אנחנו לא יכולים להיות שמחים לפני שגמרנו את העבודה, עשינו ניצחון, הוא מאוד מאוד שברירי, אותי לימדו ששמחים בסוף כשעושים את העבודה, היות ורק עשינו חצי עבודה אז נחכה למשחק הבא, ואם ננצח אני מבטיח לך שאני אחייך. כל טלב הוא שחקן צעיר ואני באמת לא הייתי רוצה, גם כשיש לו משחק כזה או אחר לא טוב, לבוא ולהפיל הכל על הכתפיים שלו, אני חושב שזה לא נכון. מצד שני, בוודאי שצריך לדעת לשחק על תוצאה. אני מסוגל לעשות את זה בבית ומסוגל לעשות את זה בחוץ, מפני שנכון אמרת, כשאנחנו משחקים בשלב כזה, צריך, הטוב משניים עולה שלב, וצריך לבוא, אני לא חושב שמכבי חיפה היא קבוצה התקפית, ראינו גם היום, אם מסתכלים על המערך שלנו, אז אנחנו שיחקנו במערך מאוד מאוד התקפי, שני חלוצים באמצע, גדיר בצד אחד, ורד בצד השני, גולסה שהוא קשר ליד הקשר האחורי, מגינים שיוצאים, אין יותר התקפים מזה, אבל החוכמה היא ללמד שחקנים התקפים לעשות הגנה. אני חושב שהיום בהגנה כבר שיחקנו יותר טוב משבוע שעבר, ושיחקנו נגד קבוצה טובה מאוד, שיודעת לשחק כדורגל טוב, מהירה, מסודרת, שבהחלט עשתה לנו צרות, ואני מניח ששם במאריבור המשחק יהיה יותר קשה. לכן נצטרך כולנו באמת לבוא, להתעלות, לעשות מה שצריך, אם צריך לשחק על תוצאה, ואם צריך להתגונן, או כל מה שצריך. שרנו נפל על הכתף לא טוב, בא בחצי ביקש להתחלף. פילבסקי קיבל מכה אחת ונסע לו חתך מתחת לעין, אחר כך הוא סובב את הקרסול, לא יכול היה להמשיך, נכנס סארי, פצועים זה חלק מהמשחק. אנחנו נצטרך להמתין מחר, מחרתיים, לראות מה קורה. קודם כל, באמת היה כבוד גדול עבורי לשחק גם כקפטן. אני חושב שבאמת לקחתי מנהיגות במשחק הזה והשתדלתי לעשות את המקסימום בשביל הקבוצה, שהקבוצה תצליח. אני שמח מאוד שבאמת השגנו תוצאה לא רעה, ניצחנו את המשחק וזה מה שהכי חשוב. ואנחנו מקווים מאוד לבוא למשחק הבא ולעשות את המקסימום בשביל לעבור שלה. כן, קודם כל, האמת היא, אני לא רוצה להתייחס על הקהל, אני רוצה להתייחס אלינו. אני חושב שבאמת כולם ראו היום את המשחק וראו שהם קבוצה מצוינת, יש להם חלק התקפי מצוין, משחקים מאוד מהר, וזה לא קל לשחק במפעלים כאלו. ולעומת זאת, אנחנו באמת, אני חושב שהיום עשינו את העבודה ונלחמנו לאורך כל המשחק, ולפעמים שריקות בוז של הקהל, אנחנו רגילים לזה ואני מקווה מאוד שהם ידחפו אותנו בהמשך. אין ספק שיניב קטן מאוד חשוב לנו, שחקן מאוד משמעותי בקבוצה, זה הקפטן, זה המנהיג שלנו, ואנחנו באמת מקווים שהוא יחזור כמה שיותר מהר, אבל בינתיים שהוא לא נמצא, אז אני חושב ששחקנים שלוקחים אחריות ומלאים את התפקיד כמו שצריך.